מה לך לספר? בסדר. מה לך לספר לטלוויזיה? טוב, אפשר להגיד מאוד. אז זה מה שהייתה פה, כנראה. כן, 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 נו. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. איזה הוא?
לוקח... אולי להשאיר את זה במים חמים, במים חמים את השקים. זה רעיון טוב, אבל עכשיו שיש לי להביא, אבל... מים חמים. לא, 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 מה אני... עלו לי פה את ה...